אנחנו בסרטון השני, בסרטון חלק 2 של הסרטון הקודם שעשיתי. מצטער שבסרטון הקודם עצרתי את הסרטון בגלל שהייתה תקלה קטנה, אפשר לומר, אבל יאללה, עכשיו אפשר להמשיך. זוכרים שבפרק הקודם בנינו כמה קומות? אז קודם כל בואו ניקח את זה. נראה מה זה. יואו! איזה מגניב! יואו! מה זה? זה מטורף! יואו, יש בוס. אני טס עליו. שלום לך. חיבי. ביי לך בוסי. אומייגאד, 57 מיליון. מה זה? אוקיי, אני יכול לקנות הכל. זה וזה. בוא נקנה. נקנה גם את זה, ניקח גם את זה. ניקח גם את זה, בוא נראה מה זה עושה. נדעת את המים עצמות, בוא נראה מה זה עושה. קרן חתולי, בוא נראה מה זה עושה. אני מטורף. זהו, אף אחד לא יכול לעצור אותי. אף אחד לא יכול לעצור אותי בדברים שיש לי. אומייגאד. קניתי טיל. אוקיי, אני יכול לשגר אותו. סער. הרגתי אותו. הרגתי אותו. בוא נראה מה האלה. זה לא זה. תתייחסו. אוקיי, יש שיקוי חיים. זה בטח מהירות. קצת יותר מהירות. וזה ניבל לקומות. הבנתי. זהו. סגור. פי. יש לי פה מכונה של פיו. אני יכול לראות לכל מקום. זה. עכשיו גם את זה. אני יכולה לקבל כוח חדש וסיימתי את כוח הגולגולת. תוך 20 דקות. וואו, מטורף. סתם זה לא תוך 10 דקות, ערכתי מלא את הסרטונים. תוך איזה שעה. לא, זה תוך איזה חצי שעה. לפחות! עוד זה. שלא זה למטה? טוב, בוא נחכה. ביי שגר על מישהו טיל. מי אני רוצה לשגר אותי? מי רוצה טיל על הפרצוף שלו? טיל על הפרצוף. חכה שמישהו יהיה בבית שלו. הנה, יואו גוד. ככה. אני טוב, אני טוב, אני טוב. אני טוב, אני טוב, אני טוב. אני מטורף, אני מטורף.
תגיד לי. הוא לא יצליח. לא בשביל לא רגע לזה בפנים. הוא עד כך טיפש שאני יכול לשגר לעצמי. אוקיי. לפחות זה שכבר לא יכול להתעסק איתי. בכוונה שיגרתי על הבייס שלי בשביל להרוג את הבחור הזה. למרות שהבייס שלי יחסים מהטילים של עצמי. אוקיי, הלך עליו קפוטה. יותר מדי מטורף. אני הורג אותו תוך 5 שנים. הבוס המטורף הזה. הוא רצח אותי. קח את הפט. קח את זה. לב. והוא מת. מישל. טוב, זה היה הסרטון של היום. סיימתי את הזה. זה החלק הראשון סוס. בסולי.